סיפור. אני יוצא משיעור בקריית מלאכי. אני ורבי דוד גוזן השם ישמרו ויחייהו. יצאתי איתו, יוצאים מהרכב ונוסעים, ראיתי שאין לי כל כך דלק. אמרתי טוב, אני אעצור קריית מלאכי אשקלון, זה 20 דקות בערך. אני אעצור באיזה תחנת דלק, היה כבר 12 ומשהו בלילה, 12 בלילה. נעצור תחנת דלק, נמשיך. נכנסתי, עזבתי את הכביש הראשי, נכנסתי באיזה מקום ימינה. בא להיכנס תחנת דלק, הכל סגור, אין אנשים, אין כלום, אמרתי לעזוב, אני לא עכשיו כרטיסים, אני לא יודע איך להתחפש אותו, עכשיו בכלל נראה לי ארנק במקום אחר, לא יודע מה, בקיצור נסעתי, אמרתי לו עזוב, אני חוזר, נמשיך קדימה. נעשה לך דלקן. כן, בעזרת השם. אני יוצא משם, חוזר לכביש הראשי, ממשיך לנסוע. אמרתי טוב, אני רואה שעם הדלק אני יכול להגיע לאשקלון. באשקלון, מי שיודע, נכנס בראשי, יש על ההתחלה איזה כמה תחנות דלק, ימין ושמאל. איזה 4. נכנסתי, אני לא יודע, אני לא זוכר את עצמי, שואל את השאלה הזאת בכלל. שנים אני נכנס שם. אני אומר לרבי דוד, תגיד דוד, אלה פה מצד ימים שומרים שבת? הוא אומר לי, לא נראה לי. אמרתי לו, טוב, אז בוא נתדלק אלה שם, בטוח שומרים שבת. הוא אומר לי, אלה בטוח לא שומרים שבת. אמרתי לו, אז איפה נתדלק? אף אחד פה לא שומר שבת. בוא נתדלק בתחנת דלק שומרי שבת. הוא אומר לי, סע, יש את קניון חוצות, אחרי זה שמה, יש איזה תחנת דלק. אני אומר לך, לא בכיוון של הבית שלי, ואני לא יודע למה אני נוסע לשם. הגעתי לשם. ראיתי אין אף אחד בתחנה. יש רק את הבחור הזה, נמצא בתוך הקיוסק הזה בפנים. אין שום רכב, אין אף אחד, 12:30, משהו כזה בלילה, 12:15. רק רכב בצד של הסיור של הערים. אתם מכירים את זה בעיר? יש סיור כזה רכב? אני מכין את הרכב, רבי דוד יורד, זה הולך לשלם לבן אדם בפנים. 12:15, 12:30, בחיים אני לא עושה דברים כאלה. רק ראיתי שאין אף אחד שם, אז יצאתי החוצה כאילו. אני נשום אוויר קצת, אתה יודע, לא יודע ככה, והיה קר. אני ככה נושם אוויר, אין אף אחד. פתאום ההוא מתוך הרכב של המשטרה הזה, של העירייה הזה, של הסיור הזה, יוצא. סתכל עליי ככה. הרב שניר, אני חייב להגיד לך תודה רבה. אמרתי לו, אני, מה תודה רבה, מה אתה רוצה ממני? תראה, אני לא מאמין, וואנה, קרבה על הזמן, אני רואה אותך עכשיו, מה קרה? צדיק. הוא אומר, אני חייב לספר לך משהו. אני היום שומר שבת, זכות סרטוני תורה. אמרתי לו, מה אתה אומר? תקשיב, אמרתי לו. אני השם הביא אותי מקריית מלאכי עד אליך לפה כדי שתספר לי איזה סיפור. אז אני אומר לך עכשיו בוא תחזק אותי, בוא תספר לי מה אתה רוצה להגיד לי בקיצור. הוא אומר לי, הרב, רוצה להגיד לך שבאמת דרך הסרטונים אני שומר שבת היום, ברוך השם. אמרתי לו, מה אתה אומר? כאילו, איך הגעת לזה? אמר לי, הרב, אני אתחיל את הסיפור מההתחלה. אמרתי לו, בוא, אני איתך, יש לנו הרבה זמן, אני לא סתם השם שלח אותי. תקשיבו, סיפור לא תאמינו. הבן אדם אומר לי, תקשיב הרב, קוראים לי רון. אני רוסי, יהודי רוסי. ההורים שלי באו מרוסיה לפה. וההורים שלי חיו במקום ברוסיה, בתקופה שלקנות בשר כשר לא היה בנמצא. זה או טרף, חזיר, שרימסים, אין אוכל כשר. אין. אבא שלי אומר לי, נסע 4 שעות כדי להביא מצה לפסח. 4 שעות והוא מחביא אותה בדרך. זו הייתה תקופה מאוד קשה, זו הייתה תקופה קשה. קיצור, הוא מספר לי, תבינו איפה ההורים שלי באו. גדלתי בבית, כאילו מסכנים ההורים שלי, מה יעשו? זה מה ראו. ואני לפני תקופה, הייתי בשידוך עם איזה מישהי. שידוך זה של הלשון של החרדים, כן? שלהם זה דייטים. קיצור יצא עם איזה מישהי. וההורים שלה היו דתיים, אתה יודע מה זה דתיים? בית כנסת, אתה יודע, שבת, קידוש. אז הוא אומר, תמיד אבא שלה כזה, היה אומר לי, בוא הולך לבית כנסת, אתה יודע, הייתי מכבד אותם. לא מתחבר, אבל בא. עכשיו, אני לא קשור לי כלום, תבין. אם הסידור פה מסתכל לעננים, סופר גמרות, סופר סידורים, לא מתחבר. בא, אתה יודע, יצא לחובה. יושב שם, אתה יודע, לא מבין מה מומי. אבל תמיד הייתי כזה, לא מבין, אתה יודע, כולם פתאום שמים יד על העיניים ואז צועקים, שמע ישראל.